זה אבא שלי, וכבר 45 שנים שהוא מגדל מנגו ברמת הגולן. שיא העונה הוא בחודשי יולי-אוגוסט. בתקופה הזו, הפירות מבשילים. ואבא שלי, כמו חקלאים אחרים באזור, קם לקטיף בסביבות השעה 5, עובד עד שהחום נהיה בלתי נסבל, וחוזר אחר הצהריים לסבב קטיף נוסף שמסתיים עם השקיעה. וככה זה כל יום, כולל סופי שבוע. עבודה פיזית לא קלה בכלל, ותכלס, הם די משעממת. סורי, אבא. צריך לעבור עץ-עץ לקטוף את הפירות. ביד, כמובן. מה לעשות שהקטיף יוצא דווקא על החופש הגדול? בתקופה הזאת מגיעות אלינו למושב רמות והסביבה גם הרבה משפחות. כשעולים אלינו למושב בדרך לציר המפנק, רואים את כל עצי הפרי. יש מנגו, ליצ'י, גויאבות, בננות. כל השפע הזה נראה מאוד זמין ומפתה. אז למה שלא נעצור שנייה לפיפי עם הילדים, ועל הדרך ניקח איזה מנגו, שניים, שקית. אפשר חופשי, בטח. אין פה שומר, אין גדר, הכל בסדר. אחרי הכל, זה חלק מהטבע הישראלי שלנו. כדי להסביר לכם, אני רוצה לספר לכם בקצרה מה זה לגדל מנגו. ואני לא מדבר על עץ אחד בגינה. בשלב הראשון צריך להכין את השטח. מפנים אותו, חורשים, מגדרים, מתקינים מערכות השקיה, ואז אפשר לשתול ולהתחיל לטפח את העצים. מה זה אומר לטפח? לגזום, להשקות, לדשן, להדביר נגד מזיקים. העבודה הרציפה לאורך השנה לא מביאה תמורה מיידית, כי רק אחרי 4 שנים מתחילים לראות פרי. וגם זה בתנאי שאין גניבות חקלאיות גדולות או נזקי טבע כמו רוחות חזקות, קרח, חמסין, מתקפת מזיקים ופטריות. לא סתם אבא שלי אומר שחקלאות זה כמו קזינו. אבל רגע, גם אחרי 4 שנות השקעה, החקלאי עוד לא ממש רואה רווחים. כי גם אם לא היה נזק רציני, כדי ליהנות מיבול משמעותי, צריך לחכות לפחות עוד 3-4 שנים. כלומר, רק אחרי 7-8 שנים מהרגע בו עץ נשתל, בכלל מתחילים להרוויח משהו. מהסיבה הזאת, כל פרי שנקטף ואפילו נאסף מהקרקע, חשובים. אז כולה לקחתם שני מנגויים, לא סיפור. ולשאחריכם, גם כולה לקחו שני מנגויים. ואחריהם לקחו שני מנגויים, ויוצאים מנגויים. תעשו את החשבון. מעבר לנזק המצטבר של גניבת פרי, כניסה לא מורשית לשטחים חקלאיים גוררת עוד הרבה נזקים. אנשים גם שוברים ענפים, תולשים צינורות בטעות, פורצים גדרות, מה שמאפשר לחיות בר להיכנס ולעשות לא מעט בלגן בשטח. המגדלים, שגם ככה מתמודדים עם לא מעט אתגרים, צריכים לספוג את הנזקים על עצמם. מי שנכנס למטע ולוקח פרי, עובר על החוק, בין אם הפרי היה על העץ או על הקרקע, בין אם הייתה גדר או שהשטח היה פתוח. בוא נשים בצד את העובדה שמדובר בעבירה. תחשבו על המגדלים. תזכרו כמה קשה הם עובדים, כמה אתגרים יש להם, וכמה כל פרי חשוב כדי שיוכלו להתפרנס ולספק לנו פירות. רוצים מנגו בכל זאת? איך הוא לקנות? לא, זה פשוט נפל פה על הרצפה, זה בצבע שהם בטח לא כותפים. יאללה, חרטה, נו, באמת, איי, זה מעצבס. סליחה, סליחה. אתם יודעים מה? לכו לחקלאי, תקנו ישירות, cut the middleman. גם ככה הוא ירוויח יותר, אתם תשלמו פחות. זה מעצבן, נו מה? אל תגנוב. ותזכרו, לא גונבים.